אוקיי, בואו נמשיך. פה אפשר לבחור גרופ, למה שייך שקשוקה לדוגמה, ולשים אותו פה. אוקיי, ככה הוא חושב, ואחר כך מעדכן. אנחנו עכשיו רואים עוד שקשוקה. אם באמת יש פה הכל. כן, אז היה איזשהו פאק קטן, אבל הכל יש שקשוקה, סנדוויץ', סלץ. אוקיי. אחר כך יש אורדרס. אז אורדרס זה דבר מה שאנחנו מקבלים. אז זה בסך הכל בקליינט, מה ששולחים בקליינט, פה אנחנו רואים. אנחנו עוד מעט נראה איך זה עובד ביחד. יש פה הגדרות, יש פה לינק לקפה, טקסט טו אורדר, יש פה צ'אט איי-די, אז לשלוח הודעות לטלגרם, לקבל מהר מאוד. יש תמונה של בית עסק, ויש כל מיני דברים פה, אפשר לראות בקליינט, קרדיט קארד, אפל פיי, גוגל פיי, אורדר בטן, ואפשר לשמור הכל. ועוד דבר אחרון, נפלא, שיש פה QR codes, טייבל 1, 2, 3, אפשר גם להדפיס אותו. ככה מדפיסים, נותנים ללקוח, הוא שם לשולחן, וזהו. או אפשר לשלוח קובץ, זה לשמור, לא משנה, זה גם ככה הוא יכול כבר. אפשר גם להוסיף איזשהו, אפשר פה להוסיף משהו חדש אם צריך. אוקיי, בואו נעבור לקליינט. זה קליינט ככה שלנו. בסך הכל אנחנו רואים פה יש אז מספר של בית עסק וטייבל. ככה נראה. אנחנו בסך הכל סורקים בפלאפון את זה, אתם יכולים לבדוק את זה. עכשיו אני סורק מפלאפון שלי ומקבל קישור, משהו כזה עם שולחן שלנו. אתם יכולים לבדוק, לסרוק, ובפלאפון מגיעים לדף הזאת. פה בדף מה יש? יש החלפת שפות, לדוגמה היה English, אנחנו מחליפים ל-Russian. בינתיים יש רק תרגום לדברים כמו כפתורים לשימוש. בואו נראה, לדוגמה פה הכל ברוסית, אז הם מסבירים במערכת. אחר כך אני רוצה לתרגם הכל, זה שתי דברים נפרדים, תוכן ומשהו בסביבה. אז בואו, גם עברית בואו נראה. אז זה עברית, אוקיי. ועכשיו כמו שקודם כל יש פה אפשרות להזמין מלצר. עכשיו הוא לא עובד בגלל שלא היה צ'אט איי-די פה. אז בואו נעשה צ'אט איי-די. שומרים את זה. זהו, צ'אט איי-די אפשר בקלות לקבל פה בטלגרם בוט. אם זה יהיה קשה, זה עושים פעם אחת, מקסימום אני יוכל לעזור. בינתיים זה מספיק טוב. אוקיי, שמרנו, ועכשיו אנחנו שולחים מלצר. לא יודע למה, עוד לא התקן. עכשיו מעולה. הוא קיבל איי-די, ואני כבר קיבלתי בפלאפון. אתם אחר כך יכולים גם לבדוק אם יהיה לכם צ'אט איי-די. חבל שאני לא יכול לראות, אבל קיבלתי הודעה מטלגרם, send בקשה לשלוח מלצר לשולחן אחד. כי אנחנו סרקנו, יושבים בשולחן אחד, כן, וסרקנו שולחן אחד. אוקיי? מה יש עוד? יש כזה דבר. אפשר לבחור לעבור ישר לדוגמה לשתיות, דרינקס, וגם עתה אנחנו מגלגלים, אז זה גם הולך. קדימה, הלאה. אוקיי, הכל נוח. אוקיי, מה הלאה? עושים, לדוגמה, בוחרים שקשוקה. יש פה כל מיני שם, תיאור. אפשר לבחור כמויות. לדוגמה, אנחנו באנו עם זוג. בוחרים 2. רוצים, לדוגמה, לבחור סלט. רוצים... לדוגמה, אם אנחנו רוצים משהו נפרד, אנחנו מזמינים אחד ואחר כך עוד אחד. אוקיי, לדוגמה בחרנו 2, 2 סלטים וכל מיני תוספות. יש פה גם מחיר, מחיר כולל אחר כך לחשבון,
בחרנו כמה דברים, אז זה רק אחד בוחרים, אז זה אפשר כמה, אם אתה רוצה הכל בכלל, שבתוספות עולה כסף. אוקיי, וזהו, אנחנו רואים שאנחנו בחרנו 2. אוקיי, אפשר, בואו נעשה עוד משהו, אחד כזה. עכשיו פה רואים שאין פה תוספות ואקסטרה, בגלל שלא הולך לפה, רק שם היה, בגלל שבית עסק בוחר מה, איפה יש, איפה אין. אוקיי, 2, 1. הולכים הלאה, הזמנה. אוקיי, פה בהזמנה אנחנו רואים הכל מה שבחרנו, שקשוקה, מחיר שלה, כל מיני תוספות, אז זה 2 לכל תוספות, זה 6 שקל. הולכים עושים חשבון, אז כמה זה יעלה לנו 2 שקשוקה, הכל ועוד נפרד פוקאצ'ה 38, וכמה זה יעלה בסך הכל 202. פה אנחנו, בואו נעשה אנגלית. מוזר, למה לא אנגלית? אז צריך לתקן. יש פה הוראה, אנחנו לדוגמה רוצים להזמין את זה, או לדוגמה לכתוב להביא שתיות מההתחלה, אז אנחנו בוחרים on site, אז אנחנו במסעדה, אפשר גם לדוגמה להכין לקחת את זה, אפשר גם הזמנה. בהזמנה אנחנו חייבים לכתוב לאן וטלפון. איזשהו טרפפה. אוקיי, אנחנו לוקחים לקנות, ופה אנחנו בוחרים קודם כל, פה שאני הראיתי, אפשר לבחור מה להציג. עכשיו אני מציג הכל, אבל אפשר להציג רק משהו אחד. אוקיי, מזה לדוגמה להזמין למלצר, וזהו מספיק, או לדוגמה קרדיט קארד. אז זה דברים כאלו צריך לראות. לא תמיד, רק מתי שבית עסק שם או קונה ממדינה, מאיזשהו חברות מסוימות, אפשרות להשתמש אפל פיי וגוגל פיי. בואו נעשה בינתיים order to waiter. אוקיי, אנחנו רואים דיאלוג טיטל order for successful created, אז בסך כל הזמן עברה. אוקיי, פה עכשיו אנחנו עוברים להזמנות. אנחנו רואים הזמנה חדשה, ירוקה, פה אנחנו רואים ירוק הזה פחות מ5 דקות, אז זה בין 5 ל-10, זה יותר מ10 דקות, ואנחנו רואים הכל, 2 שקשוקה, description, מה נכנס שם, מה בחרו, לאן צריך לשלוח את זה, פה גם רואים פוקאצ'ה, וזהו, יש זמן הזמנה, יש מה אנחנו בחרנו payment method, רק מלצר, וזהו, כמה זה total price, אוקיי. אז יש פה דבר נפלא, יש לדוגמה אם לשים את זה ללפטופ, אפשר לדעת מתי שמשהו מגיע. קודם כל זה מגיע לטלגרם וגם לפה. עכשיו אני הדלקתי סאונד, אוקיי, בואו נעשה ככה לבדיקה, להזמין וייטר, מלצר. אוקיי, שומעים? אני גם קיבלתי טלגרם. אוקיי, הכל יפה. מה עוד לראות? הראיתי הכל, נראה לי. טופינגס, פה בוחרים איזה טופינגים בכלל יש לנו. מה שיש בכלל, יש פה אקסטרה, מה שיש למסעדה בכלל. יש פה הכל טייפים, מה שיש לנו בכלל. גרופס, מה שיש לנו בכלל בתפריט. ופה בדישס אנחנו כבר בוחרים לכל אחד בנפרד. ושומרים את זה. יש פה תמונות, יש הכל. אוקיי, נראה לי שהכל. אפשר פה לצאת, ופה לדוגמה, בואו נראה, אפשר גם להיכנס למשהו בבית עסק אחר. אז לראות שזה עובד לכל מיני בתי עסק. לדוגמה פה בתי עסק, אז אין כל כך הרבה דברים, אבל אנחנו רואים שזה משהו אחר. יש פה כל הפנטה, יש כבר קודם שלו, לכל בית עסק משהו נפרד. תודה רבה.